איתנו על הקו נמצא אייל פיק. שלום אייל, אתה שומע אותנו? שלום. מה העניינים? אייל פיק הוא מלהקת סולן להקת בריאן קנדיז, והם הוציאו סינגל חדש בשם אלפנט, נכון? אלפנט מן. אז כן, אני הבנתי שכאילו איש הפיל. קודם כל, מה שלומך? שלומי נהדר, נהדר, חבל על הזמן, הכל בסדר גמור. כן. מה נשמע? בסדר, אז אני הבנתי שהוצאת את הסינגל ממש, הוא יצא חדש, אז בוא תספר לי קצת על הסינגל. אוקיי, למעשה זה סינגל ראשון מתוך אלבום הבכורה שלנו. למעשה סינגל ראשון שאנחנו מוציאים לתחנות הרדיו. שיר שאנחנו מאוד אוהבים, הוא מבוצץ על סיפור אמיתי, איש הפיל של דיוויד לינץ', ג'וזף פרריק. בוא תסביר לי קצת על איש הפיל, מה בדיוק העניין? זה בסך הכל דמות די טרגית, באנגליה, ב-19. הבנתי שחציו אדם, חציו פיל. לא, זה באמת... מה? זה לא הדמות? לא בדיוק. זה פשוט בן אדם שמגיל שלוש פשוט הגוף שלו התחיל לקבל צורות לא שגרתיות, בוא נקרא לזה ככה. הוא עבר חיים מאוד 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 קשים, והסיפור הזה מאוד מאוד נגע לי, ומאוד רציתי לכתוב על זה וקראתי עליו לא מעט. וואלה. כן, בסופו של דבר ניסיתי ככה להנדס לו איזשהו סוג של happy end, כי מה שקרה בסוף בסיפור הזה זה שעם כמה שכל החיים החברה דחתה אותו, בסופו של דבר הוא קיבל איזושהי תשומת לב ממעמד מאוד גבוה באנגליה, וטיפלו בו עד יומו האחרון, שזה... זה נחמד. כן, זה נחמד. וגם עוד משהו על הפיל, אומרים שכאילו מן סוג של עברי הגוף ועברי הפיל, האדם, מה העניין של החדק? לא הבנתי. אתה יכול להסביר את זה? כאילו, זה מין בדיחה או שזה אמור להיות אמיתי? זה באמת, האמת שזה דברים שנכתבו על השיר עצמו, פחות על הסיפור. כן, שזה ממש הומוריסטי ונשמע ממש מסקרן. כן. אפילו שמעתי וגיחכתי לעצמי. אני שמח. בכל מקרה, אז כן, אז הלהקה מוציאה ממעלת אלבום הבכורה. ואת הסינגל, קודם סינגל. ואנחנו מופיעים בכל הארץ, בקרוב אנחנו... נתחיל סוג של סיבוב הופעות ברחבי הארץ. איפה אתה מופיע? אז בדיוק כרגע אנחנו קובעים את הסיבוב הזה, אבל אתם מוזמנים להתעדכן איתנו בעמוד הפייסבוק שלנו. בעמוד הפייסבוק שלכם. Rain Candies. ואתם יכולים גם לשמוע את המוזיקה שלנו בעמוד הבנקאמפ שלנו. אייל, כל השירים שלכם באנגלית? נכון. אני כאילו שמעתי אותך ו... אני שומעת הרבה הרבה מאוד להקות רוק ששרות שירים, להקות רוק ישראליות ששרות שירים באנגלית, וזה נשמע לי כל כך מתאמץ וכל כך לא טבעי, וששמעתי את הסינגל שלכם ואת השירה שלך, זה, אמרתי, הבחור הזה הוא נולד בלונדון, הוא גר באמריקה, הוא לא נשמע לי ישראלי בכלל, הוא הכי 60's. איך כאילו הקריץ אותך פתאום ב-2010 שאתה ממש כאילו יצאת משנות ה-70? קודם כל זו מחמאה גדולה. לגבי האותנטיות של ה... זה נשמע כל כך אותנטי, זה גם... מה שרציתי להגיד לך, זה אפילו לא... זה לא נשמע ש... יא, בחור, בן כמה אתה? אני בן 23 עוד חודשיים. 23. בשנת 2011, יושב וכותב שיר בכזאת, בכזה סטייל 60, זה כאילו, שמעתי, זה נשמע כאילו עתיק ובסגנון כל כך ישן, וזה בלתי יאומן שבאמת בחור שיושב במרכז הארץ, בתל אביב, ופשוט שר בסגנון כזה, זה נורא נורא מיוחד.
כן, תודה רבה קודם כל. אני חושב שזה מאוד חשוב לדעת מאיפה אתה בא כאומן, מה בעצם ההשראות שלך, על מנת לדעת לאן אתה הולך. מה ההשראות שלך? אני לא חושב ש... קודם כל, אז כן, אם אנחנו מדברים, מדברת על ה-60s ועל ה-70s, אז גם מוזיקה מאנגליה ומארצות הברית. בין אם זה דברים יותר גדולים כמו ביטלס ופינק פלויד, אם אנחנו מדברים על אנגליה, פינק קרימזון, ג'נסיס, דברים אמריקאים, ג'פרסון איירפליין והדורס, וקרוסבי סטילס נאש אנד יאנג, וגם דברים יותר... דברים פחות מוכרים. איזה להקות, אתה יכול להגיד לי שמות של להקות שאתה, שהשפיעו עליך, שגדלת? כמו שציינתי, את כל הלהקות שציינתי, אני גדלתי עליהם, ועל הזומביז והביץ' בויז, ועוד הרבה טובים ואחרים, מוכרים יותר, מוכרים פחות. אבל מה שכן, השיר הזה, בכלל האלבום הזה, כן, ההשפעות שלנו הן די ברורות, אבל אנחנו לא עושים משהו שהוא בעצם סוג של רטרו, כלומר, אנחנו לא באים לחכות סאונד אחד, מבחינת הפקה, מאוד, כלומר, up to date. כן, שזה מאוד נדיר, זה ככה, זה היכולת... זה ניסיון כזה שאנחנו מאוד הקפדנו עליו ביחד עם המפיק שלנו, דן בעריר, בעריר רקורדס, הלייבל שלנו. אני חושבת שזה מאוד מאוד יכול לעזור לכם מבחינת הבידול של הלהקה, נגיד אם תרצו לעשות יחסי ציבור, זה הסגנון שלכם, כי אתם... זה הייחוד שלכם, שאתם מביאים... משהו בסגנון של פעם, אבל לא בצורת נוסטלגיה, אלא בצורה של 2011. אז, תודה רבה. כן, אז זה מאוד יפה. אז אני מודה לך ממש, אייל פיק, על הרעיון הזה, מלהקת בריינס קנדיס. כן, אז תודה רבה לאייל, אנחנו מודים לך על כל ה... זמן ותשומת לב, ושיהיה לך יום מקסים, אייל. תודה רבה גם לך. תודה, להתראות, אייל.